העסק של רחל מתפתח. היא מגדילה את מעגל הלקוחות יותר ויותר. לפני כמה זמן היא מכרה ביריד את כל הסחורה שלה ביום אחד. היום היא כבר משווקת לשתי חנויות, ומה שהכי חשוב, מצליחה לפרנס את עצמה בכבוד. שהצלחת העסק היא אומנם חשובה, אבל מה שחשוב עוד יותר הוא עצם המאבק. מאבק של נשים חזקות שרוצות לעשות שינוי מהותי בחיים, אבל לא תמיד זה מצליח להן. You know what I noticed? You stop doing like this. It's really, it's amazing. Because you always, you know, talk like this, and especially with Sami, you always like this. Yeah. I think there's a big change in your behaving. A lot of change. נכון? מרסל, עובדת זרה שהפכה לישראלית, רצתה לפתוח עסק למעדני בשר לא כשר. סמי בעלה לא הסכים להשקיע בעסק, והיום היא שוב עובדת כעוזרת בית. אמיליה רצתה לוותר על כספי הביטוח הלאומי שהיא מקבלת בגלל מחלת הנפש שלה ולהרוויח בעצמה את הכסף. אבל בעלה חשב אחרת. היום היא פרודה מבעלה, עובדת בחנות ועדיין מנסה למצוא משקיעים לעסק שלה. ליליה, שפתחה עסק לעיצוב בגדי דרג קווינס, סגרה אותו בגלל שלא היה לה גב כלכלי וחזרה לעבוד כשכירה. אבל כמו מרסל ואמיליה, היא עדיין חולמת על עסק משלה. מירב ומורית הסטנדאפיסטיות מבינות היום שבשביל לשמור על שלום בית, צריך לציית יותר לקודים של החברה שלהן, ולהתקדם בצעדים קטנים. אפשר להתפרסם בצורה נניח יותר צנועה. אני לא מרימה ידיים, אבל... להיאבק על פרסום. מה זאת אומרת להיאבק, אבל אני גם אמשיך לשמוע בכל בית. אני לא צריכה את הכסף בשביל לדעת שאני בן אדם חזק. העסק של עדנה הליצנית מאוד מצליח היום, אבל ליתר ביטחון היא עדיין עובדת כשכירה. את השליטה על כל הכסף שהיא מרוויחה היא מעבירה לבעלה כדי לשמור על שקט בבית. כמו מירב, מורית ועדנה, גם לימור השפית עדיין לא עצמאית כפי שחלמה להיות. היום היא מנסה לשווק את עסק הקייטרינג שלה בירידים וסדנאות. לחלוקת הסנדוויצ'ים היא כנראה לא תחזור, אחרי שהבינה שיותר חשוב לה להיות עם הבן של האושר. עסקה, מדריכת הטיולים כבדת הראייה, כבר מתמודדת עם המגבלה שלה ומנצחת. היום, כשהיא עסוקה עד מעל הראש, היא כבר לא מתביישת להגיד שהיא שווה הרבה יותר. כל דבר שווה כסף. מה יקרה, מה תעבירי אותן בעצם את אותו תהליך שאת עברת? וואו. מה, זה נראה לי קווה. ואת חושבת שאני יכולה? הרעיון של זיווה להקים מרכז תמיכה לאימהות פונדקאיות הולך ומתפתח. אבל עד שזה יקרה, היא מתפרנסת יפה מסיפורה כאם פונדקאית בחוגי בית בכל רחבי הארץ. חוויה נפלאה, מקסימה, מרגשת, עם בכי ודמעות של אושר. בואי. פרידה הבשלנית מתגברת על הפחד שלה, לוקחת הלוואה ענקית, ובקרוב תפתח את המקום החדש שלה. ומרים, במשך שנה ליוויתי אותה, את מרים אבורקייק. ראיתי אותה יוצאת משהות של 10 שנים בבית אל עולם העסקים, ואפילו לרגע לא מזייפת ולא נופלת בפחים, שגם בעלי עסק ותיקים נופלים בהם. ועכשיו, מבלי לשבור חוקים של מסורת בדואית נוקשה, בת המדבר הופכת למותג. אני, שמה החלום שלי אמיתי. שמה החלום האמיתי שלך? כן, כי אני גדלתי פה וזה. אז זהו, זה לא פעת. נו, נראה אותך. רגע. שפיסה עליי, חכי. תסתכלי. ניצחת. שתים עשרה נשים, 12 עסקים שונים. חלקן הצליחו יותר, חלקן הצליחו פחות. אבל כולן עברו תהליך שנדמה שהן מברכות עליו, כי הן עצמן עשו צעד אחד או שניים לעצמאות ולחופש שלהן. הניסיון מראה שגם אם הן לא הצליחו להרים את העסק עכשיו, הן יעשו את זה תוך שנה, שנתיים, 5. את
את יודעת שהיא דומה לך? שוטפי פה, את רואה לו כמה עיניים. כן? כן. זה מומה. זאת הבת שני של סואל? של פאטמה. דווקא מתאים לך ילדים. כן, מתאים לי שאני יושבת. ברגע שאני רוצה שקט, מחשב וזה, אני לא רואה אותה. אם הייתה לך אפשרות עכשיו, מישהו היה בא ועושה סטופ לכל מה שקרה לך בחודשים האחרונים, ואומר לך, אוקיי, את עכשיו בצומת כזאת. את יכולה ללכת לכאן, שזה נתיב של משפחה וילדים, או להמשיך בנתיב שאת כבר ממש ככה. לא אוותר על זה בכלל. על מה? כי זה אני. על מה לא תוותרי? אני לא אוותר על העסק ועל הנתיב שאני... על העסק לא תוותרי? לא. גם אם יגידו לך עכשיו תעצרי משפחה וילדים, שתתחתני עם מי שאת רוצה. לא. באמת? זה משהו שאני בניתי אותו. כמו אמא שהיה לה היריון, החמישה מוצרים האלה כמו חמישה ילדים בשבילי. ולא אכפת לנו מה יגידו אם לא מתחתנת, אין לה בעל, אין לה ילדים, זה, זהו. היום אני, מה אכפת לי מרים תגיד על עצמה, אם היא מעריכה את עצמה, אם היא, מה שהיא עושה. מה עם נשים שנמצאות במצבך, נשים בדואיות שמסרבות, נאמר, להתחתן? או בכלל, כל הסיפור של המנהג הזה. יש לך איזה מחשבה, נאמר, לצאת לאיזשהו מאבק בנושא הזה? למען הדבר הזה ספציפית? ספציפית. אני לא חושבת שכן. זה יזיק לי בחברה עצמה. חשבו שאני בעד ככה להתנגד למנהגים. מרים. יש דברים שזה מה שהנביא מוחמד אומר, שאתה חייב דברים לעשות אותם בסתר ודברים בגלל. הבנתי, בקיצור, את לא תעשי את זה. כן, אני לא אעשה את זה. הבנתי אותך. את הבנת איתי מה העיניים שלי, לא יודעת. מה נראה לך ההבדל בין מה שאנחנו היינו עושות בשכונה לבינך? אותו דבר. תגידי, את לא מרגישה שהן יכולות להיות אחיות? אנחנו? כן.